אנחנו נחתנו בגואטמלה, התאריך היום הוא ה-19.9.2012. אנחנו... שם פה, הנה פה עושה. נהדר טובה, זה לא. אימא, את רוצה מסר לאומה? ויבה לרפובליקה. תודוס פור לרבולוציון. ויבה לקפיטליזם. אבא? אסטה לרבולוציון. אסטה לרבולוציון. אגם, אתה רוצה למסור משהו? שלום וברכה. שלום וברכה. נגוס, טוב, אתה לא יודע עברית, לא משנה. עוד מקום לראות את גואטמלה. הנה, נעשה המשך של הוידאו, איזה יופי, נעשה למחייך, כולנו שמחים. טוב מאוד. פה אתם יכולים לראות את גואטמלה המפותחת, שהיא רוויית קפיטליזם ולא סוציאליזם מאפן ומצ'וקמק. מאוד יפה פה. הנה גם אני. סבבה. יאללה פועל. זהו, כל כבוד לצהל.